בימים האחרונים בטח שמעתם על הגל החמישי, פרשת NSO ועסקת הטיעון. הכל חשוב מאוד, אבל כך בשקט קרה עוד משהו. מאחורי גדרות ומסכים הייתה השמדה. מעל מיליון תרנגולות בישראל הוטבעו למוות על ידי חנק והטבעה בקצף בגלל מגפת שפעת העופות. אתם בטח אומרים, מה אומרות, טוב, נו, יש מגפה שהגיעה מתרנגולות, צריך להשמיד אותן, אין ברירה. אבל אני אומרת שהייתה ברירה. שפעת העופות לא קרתה סתם, ולא התפשטה בטירוף סתם. זו תוצאה של גידול התרנגולות בתעשייה בתנאים נוראים. ואם מישהו מכם עדיין לא רואה את הקשר בין העובדה שאנחנו כבר שנתיים חולים, נחנקים ומתים מהקורונה, אז הגיע הזמן. כי כמו כל דבר שקשור לטבע, הכל קשור בהכל, וכל שינוי קטן באיזון האקולוגי משפיע הלאה. הקורונה, כמו שפעת החזירים, כמו הפרה המשוגעת, הסארס, וירוסים שונים, מעל 70% מהמחלות, כל אלה מגיעים אלינו מבעלי חיים שאנחנו מגדלים בתנאים לא תנאים בתעשיות. בכל התייחסות בתקשורת לנושא מדברים על הנזק הכלכלי לכיס של המגדלים, מודאגים מהמחסור בביצים, אבל אף אחד לא מדבר על התרנגולת האומללה שהגוף שלה הפך להיות מכונת הטלת ביצים. אותה תרנגולת שלא חוותה זכות בסיסית אחת כל חייה, כמו הפריסה של הכנפיים, אוויר נקי, דגירה על הביצים, גידול האפרוחים שלה. ואם לא די בכל אלו, אז עכשיו היא מושמדת בהמונים בחנק אכזרי וזוועתי. הפכנו את החיים על פני כדור הארץ למתועסים, ואת בעלי החיים התמימים למוצרים. הטבע הוא אנחנו, אנחנו חלק ממנו. כשאנחנו צורכים מוצרים שעשויים מבעלי חיים, אנחנו לא רק הורסים את החיים שלהם, אנחנו לא רק הורגים אותם, אנחנו הורסים את המארג האקולוגי שמבטיח את ההישרדות שלנו על פני כדור הארץ. משבר האקלים כבר כאן. קיים צורך דחוף ובהול להוריד משמעותית את פליטות גזי החממה ולהתחיל בשיקום אקלימי. תעשיית המזון מן החי, אם אתם עוד לא יודעים, היא בעלת דריסת רגל משמעותית ביותר על פני כדור הארץ. יותר למשל מכל תעשיית הרכב למיניה, כל תעשיות הטיסות והאוניות והכל והרכבות, הכל יותר מזה. אחראית יותר מרבע פליטות הגזים על פני כדור הארץ. ואם אנחנו נשנה את התזונה שלנו לתזונה מן הצומח, עדיין נוכל לשקם ולחסוך כמות ענקית של פליטות גזי חממה כל שנה. המגפות שאנחנו חווים הן רק אותות שנותן לנו הטבע רגע לפני נקודת האל חזור. והרי אם לא יהיה ביקוש, לא תהיה תעשייה, אז כל אחד מאיתנו משפיע. חייבים לעבור לתזונה מן הצומח. לא מחר, לא בחודש הבא, עכשיו. גם אנחנו לאט לאט נחנקים, אבל לא מאוחר מדי, ואנחנו יכולים לחזור ולהצליח לנשום.